ברוכים הבאים למצגת על הכפלה של שברים. היום בטח תהיו מאוד שמחים, כי תגלו שזה אחד מהמקרים המעטים בהם הכפלה היא תהליך פשוט יותר מחיבור או חיסור של שברים. אם אתם מעססים, נפתור כמה תרגילים. אוקיי, נתחיל. נתחיל עם חצי כפול חצי. אז יש לנו חצי כפול חצי. כאשר מכפילים שברים זה מאוד ברור. למעשה זה כמו שני תרגילי כפל נפרדים. מכפילים קודם את המונים, אחד, זה 1 כפול 1, ואז מכפילים את המכנים, 2 כפול 2, 1 כפול 1 זה 1, 2 כפול 2 זה 4, לכן חצי כפול חצי זה רבע. היגיון פשוט. זה כמו להגיד חצי של חצי זה רבע. אך מה אם היה לנו מספרים שליליים? למשל, אם היה לנו חצי כפול מינוס חצי. וכאשר יש לנו שבר שלילי, ניתן לשים את הסימן השלילי לפני המונה. לכתוב מינוס 1 חלקי 2. כמובן, מינוס חצי זה בדיוק כמו מינוס 1 חלקי 2. בתקווה זה ברור לכם. לכן חצי כפול מינוס חצי זה בדיוק כמו 1 כפול מינוס 1 חלקי 2, 2 כפול 2. זה שווה מינוס 1 חלקי 4, שזה כמו מינוס רבע. אך מה אם היו לנו מכנים שונים זה מזה? כאשר מחברים ומחסרים שברים זה מקשה על התהליך, אבל במקרה של הכפלה, דווקא לא. אם יש לנו שני שליש כפול חצי, צריך רק להכפיל את המונים. 2 כפול 1 זה 2, ולהכפיל את המכנים, 3 כפול 2 זה 6, 2 כפול 1 זה 2, 3 כפול 2 זה 6, 2 חלקי 6 מקביל, כמו שלמדנו, לשליש. זה היה ממש מעניין. נעשה את התרגיל שוב, והפעם נלמד טריק קטן. 2 שליש כפול חצי. פשוט... מה שניתן לעשות, מכפילים את המונים, ואז מכפילים את המכנים. אבל לפעמים יש טריק קטן. אפשר לצמצם על ידי חילוק את המונים והמכנים במספר. אנחנו יודעים שניתן לייצג את ההכפלה כ-2 כפול 1 חלקי 3 כפול 2. ואם אנחנו רק נשנה את הסדר למעלה ונקבל 1 כפול 2 חלקי 3 כפול 2, כל מה שעשינו זה הפכנו את הסדר, כי כיוון ההכפלה אינו משנה, ושזה כמו שליש. כפול 2 חלקי 2. וזה למעשה שליש כפול 1, והתוצאה היא שליש. למה עשינו את הטריק הזה? מה שחשוב להבין זה שהשתיים הללו חוזרות כל הזמן, ורק שינינו את הסדר. אך כל הזמן היה 2 במונה ו-2 במכנה. לכן הטריק שלמדנו כרגע עוזר להכפיל שברים מהר מאוד. כי ניתן לבטל מספרים מיותרים. לדוגמה, 2 שליש כפול שליש כפול חצי, נבחין שיש לנו 2 במונה ו-2 במכנה, לכן ניתן לצמצם אותם בחילוק ונשאר שליש. טריק נחמד, לא? כדאי להשתמש בו. נעשה עוד כמה תרגילים עם הטריק ובלעדיו. לדוגמה, 3 שביעיות כפול 2 חמישיות. מה הקשר ביניהם? נכפיל את המונים, 3 כפול 2 זה 6, 7 כפול 5 זה 35, פתרנו. עכשיו נפתור עם מספרים שליליים. ננסה מינוס 3 רבעים כפול 2 חלקי 11. התשובה היא מינוס 6 חלקי 44, שזה שווה כמובן למינוס 3 חלקי 22. יכולנו גם להשתמש בטריק ההצלבה שלמדנו. נעשה את זה שוב עם הטריק. כאשר רואים את שני השברים, מינוס 3 רבעים כפול 2 חלקי 11, רואים שאת ה-2 וה-4 אפשר לחלק ב-2, אז נחלק את שניהם ב-2, יש לנו פה 1, פה 2, והתשובה היא מינוס 3 חלקי 22. מינוס 3 כפול 1 זה מינוס 3, 2 כפול 11 זה 22, ווואלה. תרגיל נוסף, מינוס 2 חמישיות כפול מינוס 2 חמישיות. מינוס 2 כפול מינוס 2 זה 4, נכון? הסימן מתהפך. 5 כפול 5 זה 25,
4 חלקי 25, כזכור, מספר שלילי כפול מספר שלילי נותן תשובה חיובית. נמשיך עם התרגולים, כל עוד יש לנו זמן, אבל בטח תפסתם כבר את הרעיון. גילינו שלהכפיל שברים זה הרבה יותר קל מלחבר או לחסר שברים, ואם לחבר או לחסר שברים זה קל עבורכם, אז הכפלה זה ממש תהיות. נמציא עוד תרגיל עכשיו. 2/9 כפול 18 חלקי 2. גם כאן יש לנו 2 במכנה ו-2 במונה. נחלק את שניהם ב-2 כך שיצטמצמו. עכשיו נותר לנו 18 במונה ו-9 במכנה. שניהם ניתן לחלק ב-9. 9 נהיה 1, 18 נהיה 2. ועכשיו יש לנו 1 כפול 2, חלקי 1 כפול 1, וזה שווה ל-2 חלקי 1, כלומר 2. זה היה די פשוט. יכולנו לעשות את זה בדרך הארוכה. אם כתבנו 2/9 כפול 18 חלקי 2, זה שווה 2 כפול 18 זה 36, 2 כפול 9 זה 18, 36 חלקי 18 זה 2, כי 18 נכנס פעמיים 36. כל דרך היא טובה. אם אתם לא אוהבים את הטריק, אל תשתמשו בו. זה כן מפשט אם ישנם שברים שהכפלה מניבה מספרים גדולים מאוד, שאחר כך קשה לנו להחליט אם ניתן לצמצם. עוד שני תרגילים וסיימנו. מינוס 5/5 כפול שליש. מינוס 5 כפול 1 זה מינוס 5, 7 כפול 3 זה 21, וזה הכל. את התרגיל הבא נעשה עם הטריק שלמדנו. בואו נראה. לדוגמה 15, וכאן נגלה שהטריק יכול להיות יעיל מאוד. 15 חלקי 21 כפול 14 חלקי 5. ברור לנו שאם פשוט נכפיל את המספרים, נגיע למספרים גדולים מאוד. נגיע ל-220 חלקי 105, נצטרך לצמצם את השבר, זה ממש בלגן. אבל מיד ניתן לראות שאת 15 ו-5 ניתן לחלק ב-5, לכן נחלק את שניהם ב-5, 15 לחלק ב-5 זה 3, 5 לחלק ב-5 זה 1, 14 ו-21 ניתן לחלק ב-7, 14 לחלק ב-7 זה 2, 21 לחלק ב-7 זה 3, ומה יש לנו? קיבלנו 3 כפול 2 שזה 6, חלקי 3 כפול 1 שזה 3, והתשובה היא 2. ואם נשווה לדרך הארוכה של הפתרון, אם הכפלנו 15 ב-14 זה יהיה 210. כן, 15 כפול 14 זה 210, 21 כפול 5 זה 105. אולי במקרה הזה זה עדיין פשוט להבחין ש-210 זה פעמיים 105, לכן התשובה היא 2. ולפעמים המספרים יכולים לבלבל, אז הטריק עוזר. בתקווה למדתם שהכפלה של שברים זה די פשוט, פשוט מכפילים את המונים ומכפילים את המכנים, ואז מצמצמים עד התשובה הסופית. אתם מוכנים עכשיו לתרגל הכפלה של שברים, אז תנסו ליהנות.